טוב, בוקר טוב, יש לי פה עבודה של החלפת אסלה. אסלה רגילה ישנה לאסלת מונובלוק. נתחיל להחליף את הבן הזמין פה שמת. אחרי שנחליף אותו, נפרק פה את הניאגרה ואת האסלה. והבאתי פה אסלה מונובלוק, אני אראה לכם איך מתקנים אותה ואיך מרכיבים אותה. זה העבודה. אז לא סוגר עד הסוף שם? שים למטרחן, אבל... כן, זה ממלא קצת, אז תשמע מה תעשה. תכין את הברז ניל, יד. כן, כן. תכין את הברז ו... איתו הברז? כן, פה. טוב, נשים פה טיפה פשטן, בגלל שהברז הראשי לא סוגר את המים. עכשיו אני מדבר כבר על המצלמה. אבל הוא לא סוגר את המים? הוא לא סוגר עד הסוף, לא. אז אנחנו נעשה תהליך מהיר של החלפת הברז ניל. רגע, אני צריך לעשות משהו בעניין? לא, לא. אני מדבר לסרט. זה ה... אנחנו נפרק איזה זריז ונחבר מיד אני יכול לסגור את הדלת? מה? אני יכול לסגור את הדלת? הדלת כניסה? כן, כן. מה שעשיתי, פירקתי את הדלת ואני ישר מחבר את הדלת לחדש. ככה אני מונע מנזילה רבה. מה שראיתם, שמתי טפלון. תהיה רגיל, אורי. מה שצריך, אין, זה, מה טוב, החלפנו את הברז ניל, פתחנו את המים, נחלפנו טיפה, נוזל, הכל טוב. עכשיו בוא נפרק פה את האסלה. האסלה ישנה, אז לפי דעתי יהיה לה בטון פה למטה. אז נתחיל מהניאגרה שמוברגת פה. בכלי נשיפה, אתה בכלי נשיפה, אבל אם היית בכלי מיתר, בסדר, אתה בכלי נשיפה, אבל אם היית בכלי מיתר, אז אני די בטוח שהיית מכיר את אח שלי, איתן פז, הוא מתקן. איתן פז? כן. השם מצלצל לי. גיטר פיקס, הוא מתקן כלי מיתר. הוא מתקן בעיקרון, מתקן מבונה גיטרות. הוא עובד עצמאי או? הוא עצמאי, כן. כשיש, בעיקרון הוא עובד על הגיטרות וכאלה, אבל כשיש
הרבה פעמים לנגנים, גם כינורות או צ'לואים או... היה לו נבל שאף אחד לא יודע להפסות את זה בארץ, הוא יודע. זאת אומרת, הוא ממש אומן בעץ וכאלה, אז מגיעים אליו. אז כל מי שגם בקלאסי, דווקא מכירים אותו כי הוא היחיד שעושה את הדברים האלה כמעט בארץ. יפה, כי הרבה אנשים הולכים את הכלים לחוץ לארץ. נכון. אז הוא עושה בארץ, הוא מתקן פה, אבל שוב, זה דברים שצריך לדעת. הוא לוקח על זה כסף, מה? זה לא, אתה יודע. לתקן גיטרה או לתקן כינור שעולה, לא יודע, אלפי דולרים, זה שונה לגמרי. צריך לדעת לעשות את העבודה. אז הוא יודע, הוא למד באנגליה, הוא למד... איטליה בטח. אמנות בעץ וכל המעבר. אנחנו חורים או איך אנחנו... אנחנו נסגור את זה עם סיליקון. לא, אנחנו במקלחת. צריך מים, לא עושה שום דבר לאף אחד. אתה יודע לזכות לי לסיליקון. עכשיו נראה, מה אנחנו נפלים את זה עם האסלה. אחותי התחילה לדבר איתי על זה, למה עושים קרמיקה ב... איך אתה מוציא את זה במכה? צריך לדעת איך לעשות את זה. זהו, הוצאנו את האסלה. ושמה. זה, אפשר לתאם את זה לגבש.